היי, שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום בצהריים ראיתי בערוץ האוכל תוכנית על מסעדות צרפתיות, ובין היתר הכינו שם, ביקרו במסעדה בפריז שמכינים בבגט שהוא בין היתר מוגש לנשיא צרפת. מאוד עשה לי חשק להכין לבד, אמרתי יאללה נרים את הכפפה. הם לא גילו שם את כל הסודות המקצועיים, אבל בתור אחד שיש לו כבר קצת ניסיון בבישול ואפייה, אז אפשר ללכת עם הרמזים ולפתח אותם. אז בואו נתחיל. קרת מיקסר, 500 גרם קמח, כף שמרים יבשים, מערבב. תבב לישה ומתחיל ללוש על מהירות איטית, תוך כדי הוספת מים פושרים. מוסיפים בקילוח איטי עד שיבצר לנו בצק שיאסף סביב הבבלישה. לאט לאט אני גם אגביר את המהירות על מנת שווה בלישה לסוף את הבצק. אני לא אומר את כמות המים בכוונה מראש, כי זה משתנה בין קיץ לחורף. כמובן שאפשר להכפיל, לשלש כמויות, אין בעיה עם זה. נראה לי שזה בסדר. אני נותן לזה ככה להסתובב במשך 7-8 דקות. בצק נאסף סביב הבבלישה, אני מוריד מהירות, נותן לזה ככה לעבוד כאמור 7-8 דקות. אחר 7-8 דקות אני מוסיף כפית מלח שמנמונת וממשיך לתת לבצק להסתובב ככה במשך 7-8 דקות נוספות, סך הכל זמן לישה 15 דקות. ב-4 דקות האחרונות של הלישה אני מגביר מהירות. אוקיי, הזמן עבר, אני עוצר את פעולת המיקסר ואני בודק את הבצק, האם הוא מספיק אלסטי. הבצק צריך להיות, אני עושה את זה עם ידיים מקומחות מעט, בצק צריך להיות סופר אלסטי בשלב הזה, ואני לוקח ומנסה למתוח אותו. לפי דעתי אפשר עוד ללוש אותו, הוא צריך פשוט להיות אלסטי ברמה של כשאני מותח אותו אני יכול לראות דרכו. אז אני אתן לו עוד קצת לישה. אם זה מצליח לכם אחרי רבע שעה אז אל תלושו יותר. אוקיי, לשתי בסך הכל כ-17 דקות, הוצאתי את הבצק למשטח מקומח, אני קצת משחק איתו עם ידיים מקומחות ועם קצת קמח עליו ואני יוצר ממנו כדור. אומרים הבצק אלסטי מאוד, מאוד נוח לעבודה, גמיש. וכעת, לאחר שנוצר כדור כזה יפה, אני מכניס אותו לקערה, מכסה, ומשאיר את זה כך במשך כשעתיים לתפיחה. עכשיו מה? בחורף אפשר להשאיר אותו בחוץ, מחוץ למקרר, בקיץ רצוי לעשות את התפיחה במקרר. אוקיי? אנחנו רוצים טמפרטורה קרה, לא טמפרטורה חמה להתפחה, אלא טמפרטורה קרה. אוקיי, לאחר כשעתיים אני מסיר את המגבת, שימו לב לבצק, תפח יפה, שימרו את המגבת, עוד מעט אנחנו מטפיחים שוב. אני מוציא את הבצק, אתם רואים שהוא לא נדבק בכלל,
תוך כדי הוצאת האוויר ממנו אני מוציא אותו למשטח העבודה. אני אשקול אותו עכשיו עם קצת תלש, מוציא את האוויר. שימו פחות קמח לשלב הזה, כי הוא סתם נדבק לבצק ואנחנו לא רוצים עוד קמח. אז יש לי כאן משקל אלקטרוני, נשקול את הבצק. אני חושב שנחלק אותו לארבעה חלקים. יצא לי 840 גרם, אני חושב שאפילו לחמישה חלקים אפשר לחלק. אז יהיו לי חמישה בגטים מה-500 גרם קמח האלה. אוקיי, אז באמצעות הקלף אני פשוט חותך לחמישה חלקים, גושים שווים, זה הגודל פחות או יותר, אמור לצאת 168, זה קצת גדול מדי. 163 זה בסדר, ככה אני אחתוך לי חמישה חלקים. אוקיי, אז הנה אתם רואים, יש לי כאן חמישה חלקים שווים בגודלם. עם אלה שאני לא עובד איתם, אני פשוט שם אותם בצד ומכסה אותם. לא ייגעו אחד בשני כי הם יתאחדו שוב לגוש. אני פשוט מכסה עם אותה מגבת שהשתמשתי בה קודם. עכשיו את החלק שאני עושה בו שימוש לצורך יצירת הבגט, פשוט מרדד על משטח העבודה, מותח אותו לגודל הרצוי לי. אפשר לעשות את זה ברידוד, פשוט יש לי פה יותר מדי קמח, לא רוצה שזה ייספג. אני ארדד אותו לגודל של האורך של התבנית. אוקיי, אתם רואים, הבצק ימיש אז הוא נמתח והוא גם לא יקרה לכם, אין לכם מה לדאוג. אני בודק על התבנית, תבנית עם נייר אפייה משומן, ואני מותח עד לאורך של התבנית. כך אני עושה עם כל החבורה, כל חמשת גושי הבצק. אוקיי, עוד פעם, כן צילמתי, לא צילמתי, עכשיו אני סידרתי את השני, כך אני אעשה עם כולם. הנה אני מראה לכם על אחד נוסף, ידיים מקומחות, ואני פשוט מותח. בקלות המצק כאמור מאוד גמיש, אתם יכולים גם בצורה הזאת, איזה צורה שתעשו וטובה ביניכם למתיחה היא טובה, ובלבד שתגיעו לתוצאה הסופית, נגיע לאורך של התבנית. לדעתי אחרי שאתם חותכים אותם לגושים, תשאיר אותם משהו כמו 10 דקות, אפילו 5 דקות. תראו, הראשון היה לי יותר קשה, אלה שחיכו בצד הם כבר יותר נוחים לעבודה. אז 5, 7, 8 דקות ככה להשאיר בצד מכוסים, ויהיה לכם מאוד נוח לעבוד איתם. אין 5 בגטים, אבל אני אחלק אותם לשתי תבניות, זה צפוף מדי, הם יעלו אחד על השני ויפריעו, והתפיחה תופרע והם ידבקו אחד לשני, אז אני פשוט מפריד. אני מכסה ומשאיר את זה כך לתפיחה נוספת בערך לחצי שעה. מה אנחנו עושים בזמן שהבצק עובר את התפיחה השנייה? שני דברים. א', מדליקים תנור על גובה, לחום של 250 מעלות, לא על טורבו, על ספירלה עליונה ותחתונה. דבר שני, לוקחים כרית קטנה כמו זאת ומרתיחים מים. לאחר שהרתחנו את המים, שמים אותם בכרית, כרית מלאה, ומניחים אותה בתחתית של התנור. אוקיי? שתי פעולות. פה הרתחתי מים מלא עד הסוף,
וכאמור מכניס את זה על התחתית של התנור שמתחמם על גוף חימום עליון ותחתון מקסימום טמפרטורה. אל תביאו את זה ל-300, אבל 250-260 אם יש לכם זה בסדר גמור, זה החום. בשלב הזה של התפיחה אנחנו כן רוצים חום, ואתם יכולים לשים את התבניות המחוסות עם הבגטים קרוב לתנור או במקום הכי חמים שיש לכם בבית. אוקיי, חצי שעה עברה, שימו לב, הבגטים תפחו. עכשיו אני לוקח סכין חיתוך, אפשר לעשות את זה גם עם סכין גילוח, ואני פשוט חורץ לאורך הבגטים, מחדיר את הסכין פנימה, חמישה מקומות. כך אני עושה גם עם היתר. עשו את זה עם סכין חדה, אז סיכוי שזה ייחתך בקלות הוא טוב יותר. ודבר אחרון לפני ההכנסה לתנור, זה אני מפזר קצת קמח מלמעלה. וזהו, התנור שלנו חם, מלא עדים, ואנחנו מכניסים פנימה. עכשיו, כיוון שאני מכניס שתי תבניות, אני אחליף ביניהם. אני מעריך 10 דקות, 10 דקות והחלפה, אוקיי? כלומר, סך הכל זמן אפייה 20 דקות, אבל אתם צריכים לבדוק את זה גם בתנורים שלכם. רבותיי, הבגטים יצאו מהתנור, אני מצנן אותם על גבי רשת. שימו לב, הגודל, המרקם נהדר, הצבע יפה, שימו לב ל... לצליל. מה שחסר לי פה זה הנפח שלהם, ובפעם הבאה מה שאני מציע לכם, פשוט תחלקו את הבצק ל4 חלקים, כי מבחינת התפחה התפחתי מספיק, כנראה פשוט המסה של כל בגט ובגט לא הייתה מספקת, ולכן קיבלנו אותם צרים יחסית. יש לי עוד 2 בתנור, תכף נוציא אותם, אני אתן להם להתקרר ואז אני אפרוס אותם. בגטים התקררו מעט, בואו ניקח את אחד הבגטים, תקשיבו לצליל. תכף נראה את המרקם, זה עדיין קצת חם. שימו לב למרקם הפנימי. פשוט תענוג. אני חושב שאפשר לתת, יכולתי לתת להם גם לטפוח עוד קצת, ואז הייתי מקבל גם חורים גדולים יותר בבצק עצמו, אבל זה נפלא. בשביל למרוח, פשוט תענוג. אני אפרוס לי את זה לחצי, מה שנקרא חצי בגט. ואני אתענג לי פה על איזה סנדוויץ'. וזהו רבותיי, רוצו להכין. המתכון בתחתית הסרטון, ואני מקווה שתהנו. שוב אני מציע לחלק ל4 ולא ל5 חלקים, להתעקש על השעתיים אם אתם יכולים, לילה שלם אפילו במקרר, להשאיר את הבצק לתפיחה ראשונה זה מצוין. אם אין לכם את הזמן הזה וזה דובר בחורף, אז אתם יכולים שעתיים במקרר או בחוץ, ואם זה בקיץ בטח במקרר. וזהו, זהו, שיהיה לכם בהצלחה, להשתמע.